בוגר תוכנית תופסים כיוון, לעז ביחד, מחזור 15. אני ממליץ לכל מי שרוצה לדייק את עצמו, כל מי שרוצה לקחת את עצמו שלב אחד קדימה בקריירה, כל מי שמעוניין שיהיה אנשים עם ניסיון שיתמכו בו מאחורה, כמו לפתוח מפרשים וישר מגיעה הרוח, כן להצטרף לתוכנית הזאת, חובה להצטרף לתוכנית הזאת. לא חשבתי שהתוכנית הזאת יכולה לתרום לי כל כך הרבה כפי שהיא תרמה. כל שיעור הייתי מופתע בצורה בלתי רגילה. כל מפגש עם המנטור רציתי עוד ועוד, והתוצאות הוכיחו את עצמם.